הרבה פעמים נשים בהיריון אומרות לי, אני לא זוכרת כלום, הטפשת הריון הזאת, כל המוח שלי דייסה. המוח שלנו מורכב משני חלקים, המוח הקדום והמוח החדש. המוח הקדום לא יודע מה צריך לחשוב, הוא אחראי על כל התפקודים הלא רציונליים שלנו, תחושות, אינטואיציות וגם הריון ולידה. המוח החדש יודע רק לחשוב מחשבות רציונליות, זיכרונות, תכנונים, התנהגות חברתית. לאורך ההיריון, שני החלקים נמצאים בתחרות מאוד גדולה על המשאבים בגוף שלך. המוח החדש מצידו מצפה שתמשיכי לעבוד ולתפקד עסקים כרגיל. המוח הקדום רוצה לקחת את כל המשאבים שלך ולהפנות אותם לגידולם של חיים חדשים. משימה מורכבת ביותר שהמוח החדש לא היה עומד בה גם עם כל המשאבים שבעולם. אז זו ממש לא טפשת הריון, זו בדיוק חוכמת ההיריון.